אני אסביר היום על הפקודה Selection Effect. לפני שנתחיל, זה הפקודה מבחינת האוטוקאד, והיא פקודת מסוג אינטיג'ר, שהיא שמורה בדרך כלל באוטוקאד, והיא שמורה ברג'יסטרי של המחשב ושל התוכנה, והערך שלה, הדפולט שלה, המקור הוא 1. היא מקבלת בעצם שתי ערכים, או 0 או 1. ברגע שיש לי 1, על מנת שהפקודה הזאת גם תראו אותה עובדת כמו שצריך, יש לכם בדרך כלל באוטוקאד, יש לי פה אוטוקאד של מק, אבל באוטוקאד של ווינדוס יש לכם פה למטה בדרך כלל הגרפיק קארדס אקסלריישן, והיא חייב להיות מופעל, ואז אתם רואים את זה. וזה when hardware acceleration is on, displays glowing lines, highlighting effect. עכשיו, ברגע שזה 0, אז הוא מראה לכם שברגע שאתם בוחרים איזשהו קו באוטוקאד על המסך, ואז אתם רואים זה dash line, כאילו קו מרוסק. ואני אדגים את זה עכשיו בעזרת שתי הקווים האלה. עכשיו, כשאני בוחר את הקו הזה, אתם רואים, הוא קו רציף. אני בוחר את הקו הזה קו רציף, וזה בוחר אותו אני קו רציף. אני עושה לו, בואו נגיד, רוצה לעשות לקו הזה extend, אז אני עושה לו extend לצד הזה ולצד הזה. עכשיו אני חוזר אחורה, ואני רוצה לעשות עכשיו את הפקודה Selection Effect, ואז אני בוחר את זה מלמטה, הנה אתם רואים את זה. בחרתי, ועכשיו הערך שלו, הדפולט, אתם רואים את זה, זה 1. עכשיו אני משנה את זה ל-0, עושה Enter, ועכשיו אני רוצה לבחור עוד פעם את הקו. אתם רואים את הקו, עכשיו הוא קו מרוסק. זה גם קו מרוסק, זה גם קו מרוסק. אני רוצה לעשות עוד פעם Extend, אני בוחר את זה הצד הזה. אז הנה, זה קו מרוסק, חוזר. עכשיו אני בוחר עוד פעם. עכשיו עוד פעם, זה בתנאי שה-Hardware Acceleration אצלכם למטה זה מופעל. יש הרבה אנשים על מנת שפשוט יאיצו את המערכת של האוטוקאד ושהיא תעבוד לא בצורה כבידה, אז הם מחבים את זה. בכלל זה משרדים גדולים, אבל אני תמיד עובד עם Hardware Acceleration, זה פשוט המראה של התמונה גם יותר טוב. זה בקיצור ההסבר על הפקודה Selection Effect, ובהצלחה.